אני פה ברחבה הזאת, אחרי שקיבלתי 60 מלכות בטוסיק, הביאו אותי במקום הזה, ואמרו לי, פה אתה תעשה התעמלות, לשכב ולקום. אז אני שוכב, לא מספיק לשכב, כבר אומר לקום. לא מספיק לשכב, אומר לקום. נשארתי באפיסת כוחות, אמרתי, עובדיה, תישאר, שיהרגו אותך. קיבלתי ביטה מהגרמני באשכים, ואני התחלתי לצרוח, הוי מדרה, הוי מדרה, איזה צעקות, איזה כאבים היו לי. ואני צורח ועובר את אליזה, אליזה עוברת, אני לא ראיתי את אליזה, אני ראיתי את הקאפו, היא עוברת, ראיתי שהקאפו נצרה איזה חצי דקה, והלכו, לא ראיתי את אליזה. אבל אליזה שמעה מדרה, היא יודעת שזו מילה בספניולית, בספרדית. שאלה לקאפו, את יודעת מה? זה הבחור שקיבל את המכות, זה צריך להיות מיוון. אולי תפגיש אותנו. והקאפו אומר, תשמעי, אם אני אפגיש אתכם, אתם מסכנים את החיים, יכולים להוציא אתכם להורג. אליזה אמרה, אני רוצה להיפגש איתו על מה שיהיה. והקאפו אמר, את יודעת מה? את נכנס לי אצלי ללב. לקחה את אליזה, לקחה עגלה, שמה פצצה של 250 קילו ריקה על העגלה, ומפה נכנסו למחלקה. נכנסו למחלקה, והקאפו אומר לו, הנה זה הבחור שקיבל מכות. ואליזה בא ואומרת לי, אתה מיוון? כן, אני מיוון. גם אני מיוון. מאיפה מיוון? גם אני מסלוניקי. אבל היא הייתה כל כך יפה, אני השתגעתי. כבר לא כאב לי הטוסיק, כבר לא כאב שום דבר, רק רציתי לראות אליזה. אליזה, שהייתה בחורה בת 16 וחצי. היו פה רק אסירות, אין פה נכנס, אין פה יוצא, חוץ מהרופאים הגרמנים, רופא אחד פולני ורופא אחד יהודי. הביאו אותם פה, היו בערך חודש ימים, ודוקטור מנגלה בא והתחיל לקרוא להוצאת לניתוחים. קראו את המספרים, שלושה לניתוח, ביניהם הייתה אליזה. ואליזה שמע שקוראים לה לניתוח, אלוהים נתן לה כוח של אריה. הזיז את המיטות, עשה להם עמדה, והתחילה לצרוך. ודוקטור שומן עולה עם האקדח ואמר, שיסן דיר, אני הורג אותה. ואליזה אומרת, שיסן, שיסן. דוקטור שומן אומר, ליהודי זה כבוד לתת כדור, יהודי רק במשרפות. ואת תרדי מפה לחדר הניתוח, תזחלי כמו נחש, ואותך אני נתח בסוף. מתי שניתחו את הבחורה הראשונה, היה אזעקה, ודוקטור מנגלה נתן הוראה שכולם ילכו למקלט, והוא מטיל את הניתוח של הבחורה השנייה, ואת אליזה, שהוא מנתח דוקטור שמואל עם רופא מלווה שיראה שהוא יעשה ניתוחים אמיתיים. דוקטור שמואל פתח להם את הבטן, הוציא מה שהוציא, לקחו אותה למחלקה, וכל יום היה בא להחליף תחבושות לאליזה, ואליזה הייתה אומר לו, שטן, מנוול, אני בת 16 וחצי, למה עשית לי ניתוח? והוא היה אומר לו בצרפתית לאליזה,
עליזה'לה, תשתדלי להישאר בחיים, יבוא יום אחד, את תדעי ממני.